ודרך אגב, כולם אמרו לי, מה את משוגעת? מה את קונה נכס כשאת לא רואה אותו? יש הרבה רגולציה על העניין הזה של העברות כספים בין מדינות ובנות הון. אז בעצם אנחנו יזמנו שהם יבואו ויבקרו אותנו, שיראו שכל מה שאנחנו עושים הוא תקין לחלוטין. נהנה מהמצב שלי, כשחזרתי לארץ לא היה לי שום דבר מלבד ארבעה נכסים. היה בשבילי מהלך מאוד מאוד קשה לחזור לארץ אחרי 7 שנים. לעשות את השינוי הזה מהנוכחי הנוחות בארצות הברית ולעבור לארץ, שמאוד יקר פה. אני חושבת שזה שינה את החיים שלנו מקצה לקצה, משני עובדי הייטק שלא היו בבית, היום אנחנו בבית, לא מתיידים יותר. אנחנו משקיעים ביזמים, אנחנו מתעסקים במערכת להכל, אנחנו עובדים את סמארט אורליינה מרמת הצוותים כולם שלנו, מרמת הקבלנים, עד רמת הניהול נכסים. אני מאתר נכסים באטלנטה, ברוך השם ישראלי. אני דורון. אני אחד הבעלים של בר השקעות נדל"ן, ואני משקיע במישיגן ומלווה משקיעים במישיגן. אנחנו משקיעים החל מ-2011 במטרו דטרויט. היי, אני אליאור סליב, משקיע ומנהל בארצות הברית כבר כ-4-5 שנים, ובזמן האחרון אני התחלתי להיכנס עם עסקאות יזמות. פורום נותן א' המון ידע בנושאים מאוד רחבים, היכרויות, שיתופי פעולה, מידע בנושאים פיננסיים, בנושאים כלכליים, בשווקים, בהמון מידע, המון מידע. הפורום מאוד עוזר מבחינת, יש הרבה אנשים עם הרבה ניסיון, הרבה ידע, יש שם הרבה סיעור מוחות.